כמובן, יפה ירקוני. דודי פטימר, מה העניינים? מצוין, שירה, מה שלומך? מצוין, מצוין. איך עובר עליך היום? עובר נפלא, את יודעת. גם אצלנו טוב, אנחנו כבר מתחילת השעה שמענו מספר שירים של אבשלום כהן שאתה פגשת. לא פגשתי, ראיינתי טלפונית כי הוא חי בארצות הברית למעשה. מבחינתי זה נקרא מפגש, יצא לך לדבר איתו. מפגש טלפוני יותר נכון. כן, כן. אז בוא תספר לנו קצת מידיעותיך עליו ואז נשמע גם קצת על הפרויקט טוב, שלך מאוחר תראי, יותר. תראי, אז קודם כל אל אבשלום נתוודעתי כיוצר, כילד כבר, את יודעת מי לא גדל על הגלה עם סוסה, שיר הילדים הראשון. נכון. או שאר השירים שלו כמו לונה פארק וכו'. אבל הכרתי את הבן אדם אישית דרך הפייסבוק דווקא, בגיל 87 הכרנו. לפני שנתיים בערך. לפני שנתיים, נכון. תחשבי, בגיל 87, בן אדם פעיל בפייסבוק וכל העניין הזה, שזה לא עניין של מה בכך בגיל הזה. ממש לא. וכשהכרתי אותו הוא כבר היה בבית חולים, הוא היה לו מחלה, סרטן הארורה, והוא ענה לי דרך מייל, בהתחלה מייל, אחרי זה טלפון על כל השאלות שלי בקשר לקריירה שלו, כדי לתעד את הסיפור שלו, והוא היה ממש אופטימי, ממש מלא הומור, ואפילו לא, אפילו אני הייתי בטוח ב-100% שהוא יבריא מזה, והוא יבריא מזה האמת. הנפילה שלו קרתה דווקא כשהוא עבר תאונת דרכים אחרי שהוא יצא מבית החולים. רגי, בקיצור. אבל מה שממש בלט לאורך השיחה איתו, זה המרמור שבארץ לא מעריכים אותו מספיק, כי את חייבת להבין, באותה תקופה, אני מדבר על שנות ה-60, סוף שנות ה-50, כשאמנים ישראלים שהלך להם טוב בארץ, עזבו לחול, לא משנה מאיזו סיבה, הוא אישית קיבל חוזה הופעות בניו יורק. אז הדירו אותם בעצם מהרדיו? אז לא רק שהדירו אותם מהרדיו, העניין שהם נתפסו כאלה כבוגדים בעיני הממסד, כאלה שירקו לקהל הישראלי בפנים, במרכאות, ולכן כולם מכירים את השירים שלו, אבל אף אחד לא ידע מי זה אבשלום כהן, כאילו את השם של, היוצר, ודאגו כאילו להטמיע אותו, ועוד כל מיני אמנים מהסוג שלו, כי הוא היה גם אחד הסינגר סונגרייטרים הראשונים, הוא לא רק יצר שירים, הוא גם שר, הוא היה גמר די מצליח. נכון, והאמת שבדיוק גם את הגלה עם סוסה ששמענו עכשיו, וגם את הסבתא בנגב, זה שני שירים שהוא התגלגל להקליט אותם בעצם רק בגלל שמישהו שמע אותו מופיע איתם, והזמין אותו להקליט אותם, ואז זה התגלגל עוד פעם, יפה ירקוני במקרה שמעה את השירים, ביקשה לבצע אותם, והוא מספר את זה בתוכנית שהרדיו שהוא שידר בלינרלי ב-2008, בכזה נונשלנט. כן, הוא... בכזאת קלות. היה לה הרבה פוקס, כן, את הרבה פוקסים בחיים. כן, זה כאילו הלכתי לפה בטעות שמעו אותי, הלכתי לכאן, קלטו אותי, וזה ממש, הכל היה בכזאת עדינות ובכזה רוח. פשוט... בלי אינטרנט, בלי רשת, בלי יוטיוב. כן, זה ממש ממש מדהים. רגע, אבל כן. מעניין אותי לדעת, שנייה רגע, בוא שנייה נמקד, איך בכלל הגעת לחפש אותו? אני עוסק בתעוד מוזיקה ישראלית, קראתי, יש לי פרויקט של תעוד אמנים ותיקים, בשם דודיפדיה, סוג של ויקיפדיה כזה, אבל של מוזיקה. ישראלית ישנה. ישראלית ישנה, אני גם מראה מלועזים, אבל זה לא רלוונטי לכרגע. זה גם לא רלוונטי לתוכנית שלנו. נכון, נכון, נכון. אז מתקד אמנים ותיקים שתרמו תרומה כזו או אחרת למוזיקה הישראלית, זה יכול להיות נגנים, זה יכול להיות זמרים, זה יכול להיות מעבדים. ואתה אשכרה עובר אחד-אחד. אחד-אחד, כן. ככל שאני, מי שאת יודעת, יש כאלה שסירבו, מעטים, אבל יש כאלה שמסרבים. אבל הרוב מסכימים, בין אם הם בארץ, בין אם הם בחול, בדרך לא דרך, אז חייב לתעד כל אחד, או לפחות לשמוע ממנו את הסיפורים על הקריירה שלו, אנקדוטות. אבשלום היה אחד המרואיינים האלה. ואיך שראיתי אותו בפייסבוק, ישר אמרתי, אני חייב לראיין את הבן אדם הזה, לא חשבתי מה, מו, מי. הוא המשיך ליצור גם בשנים האחרונות? הוא המשיך, תראי, עד... שבועי לפני מותו הוא פרסם בפייסבוק שיר שהוא כתב, אחרון. בואו תיאר, חזר אל ימי ילדותו בתל אביב. הוא המשיך ליצור יותר טקסטים מאשר לחנים, אבל שם הוא עסק בעיקר בהוראה, העביר את הזמר העברי כמחנך מוזיקלי, בבתי ספר יהודיים. בארצות הברית. כן, בארצות הברית.
והוא אמר לי שהוא הפסיק להלחין בערך בסביבות 1975, אבל לכתוב הוא כתב עד יומו האחרון. איזה יופי. האמת שזה ממש מעניין לגלות דבר כזה. אני חושבת שברגע ש... האמת שאני התוודעתי אליו דרך פוסט שאתה כתבת בפייסבוק, שסיפר שהוא נפטר וחיפש מקומות שיתנו, יעלו אותו לתודעה, ואני חושבת שאנחנו תוכנית קלאסית בשביל זה. ופתאום כשהבנתי שקודם כל את הגלה עם סוסה שאני גדלתי עליו, ואת לונה פארק שעוד מעט נשמע אותו, שאני מכירה את הגרסה שנכתבה בעקבות השיר הזה של אבא לבול הלונה פארק, כן, שזה, אתה פתאום מגלה שאתה, שהשורש, כל השורשים של הזמר שאתה מכיר, כל הדברים שאתה גדל עליהם, יש להם כל, משהו כל כך הרבה יותר ישן ועמוק שמלווה תופעות חברתיות וסיפורים מתקופות שונות, ואתה אפילו לא יודע כמה מרחק אתה יכול ללכת אחורה, וזה פשוט מקסים בעיניי. נכון, לגמרי. אז הרצתי מחשבה וכבר שיתפתי אותך בה, אבל אני רוצה לשתף גם את המאזינים שלנו, בכך שאני רוצה שנתחיל פינה, שמשבוע הבא, כל יום אתה תעלה בתוכנית שלנו עם שיר אחד מתוך הפרויקט שלך ותספר לנו איזשהו סיפור, וככה נשמיע ונעשיר ואולי ככה נכיר טיפה גם למאזינים המבוגרים והצעירים בצורה רחבה יותר ואולי מעמיקה יותר את המוזיקה הישראלית. בשמחה רבה. יש לנו הסכמה. ייי, אני שמחה ומאושרת. אז אנחנו נמשיך כאן עם עוד מוזיקה ועוד סיפורים עליו שלום. ודודי פטימר, אני מודה לך מאוד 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 שפינית לנו מזמנך וששיתפת אותנו ככה קצת בנקודות מחייו. ואם יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד, זה הזמן. רק להגיד לך תודה, שירה, על התוכנית כזאת. תודה רבה רבה רבה, שיהיה לך המשך יום נהדר. אתה רוצה לדעת מה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? יאללה, דברי אליי. אמרתי שאנחנו הולכים לשמוע שיר שהוא דווקא הלחין ולא כתב, שנקרא מחול הקרן, ומי שמבצעות את מחול הקרן הן שוקולד מנטה מסטיק. תודה, תודה דודי. ביי ביי. ביי ביי.